שלום כולם, כאן וועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לשישי באוגוסט 2016, יום שבת, שבת שלום לכולם, כיף שאתם פה איתי, שומעים. מה יש לנו היום? יש לנו ירח בביתולה שעדיין צמוד ליופיטר ועושה מול, מולות לחירון. מה זה אומר לנו? זה אומר שא', ההרגשה הטובה יכולה להמשיך, אנחנו יכולים uh, לחוות uh, אופטימיות יתרה, אנחנו יכולים לחוות נדיבות לב, שפע בחיים. הרגשה שהצרכים הרגשיים שלנו מתמלאים, או שזה יכול ללכת לכיוון השני לגמרי, אנחנו מרגישים חסך אדיר בצרכים הרגשיים שלנו ו, וכאב כתוצאה מזה. ובאמת יש פה עניין של שחור ולבן, שחור ולבן. אנחנו יכולים גם לחוות איזשהו מצב בחיים שבו צד אחד מרגיש טוב ונהדר וצד שני מרגיש על הפנים. בואו ננסה להביא את היום הזה לאיזשהו משהו באמצע, לאיזשהו משהו מאוזן, ולא לקחת אותו לקיצוניויות. מי השעה 11 בבוקר הירח שחור, וחוזר אלינו בעצם רק כשהוא עובר בשעה 8 בערב, אל מזל מאוזניים, ויש לנו ערב מאוד מאוד אקטיבי, עם מישהו של מרס, המון המון אנרגיה. גם לא מעט יצרים, זמן נהדר אה, לעשות פעילויות משותפות, לצאת החוצה, ליהנות קצת, או להיכנס פנימה וליהנות קצת, שניהם טובים הערב. הימים האלה, באופן כללי, כשהשמש נמצאת ב-150 מעלות לפלוטו, מלמדים אותנו על זה שאנחנו צריכים להפסיק להתחשב בסביבה כל כך, שיש אתגרים כל הזמן והאתגרים האלה מתחדשים, ועלינו למצוא את העוצמה הפנימית שלנו ולהיזכר מי אנחנו וכמה אנחנו חשובים להמשך התהליך. הרבה פעמים אנחנו מסתכלים יותר מדי על הסיטואציות החיצוניות. אם זה וזה יסתדר, הכל יהיה בסדר. אם בעלי יקבל את העבודה, הכל יהיה בסדר. אם הילד יעבור את השלב הזה והזה, הכל יהיה בסדר. אם בעבודה אקבל את זה ואת זה, הכל יהיה בסדר. במקום להבין שהכל הזה, הכל יהיה בסדר הזה, קודם כל נובע מאיזושהי באר פנימית שנותנת לנו את הכוח להתמודד מול כל האתגרים האחרים. ולהעביר את השיפט לשם, להבין שאנחנו בעצם תחנת הכוח. אז הימים האלה באים להזכיר לנו את זה, והם יכולים לבוא ולהזכיר לנו את זה על ידי דברים חיוביים שמוכיחים לנו כמה אנחנו חזקים, וגם על ידי דברים מאתגרים שהם מוכיחים לנו שאנחנו יכולים לעבור אותם. עד כאן להיום, שיהיה לנו שבוע טוב, ותודה שהקשבתם כאן בועז פיילר, להתראות.